לפני כ-20 שנה, בדיוק 20 שנה, כתבה פרופסור חווה לזרוס יפה את הדברים הללו. מצבם של היהודים בארצות האסלאם בימי הביניים ובזמן החדש ומעמדם בעיני שכניהם המוסלמים הם נושאים שנויים במחלוקת לא רק בין החוקרים כיום, גם בעבר נחלקו אף היהודים עצמם בדעותיהם על גלות ישמעאל ותיאורו אותו בגלות בדרכים שונות ביותר. כך למשל אומר רבינו בחי, בחיה בן אבן פקודה, מחבר ספר חובות הלבבות, שיש למנות בין חסידי אלוקים לבני עמו את גלות ישמעאל, שבה פרנסתם מצויה במיוחד בהשוואה לשכניהם, והם יכולים לומר את אשר עם ליבם באופן חופשי. ואילו הרמב״ם, 100 שנה לאחר מכן, מגדיר אותה כגלות עצמה, כגלות הקשה ביותר לישראל. מעולם לא עמדה ישראל, לא עמד על ישראל אומה צוררת יותר, ולא היה מי שהפליג בהכנעתו ובחיזוק שנאתו כמותם. ההכרעות, ההערכות השונות תלויות בוודאי בראש ובראשונה בתולדותיהם של הכותבים ובתקופות השונות באזורים הגיאוגרפיים השונים שבהם חיו. רבנו בחי כתב בתקופת תור הזהב בספרד במאה ה-11, ואילו הרמב״ם כתב מניסיונו בעת רדיפת השמד של בצפון אפריקה אל יהדות תימן הסובלת וכו'. בימינו אני חושב שאנו יותר מעריכים את המצב כפי שכתב הרמב״ם מאשר רבנו בחי. בשיח הבין דתי, ואני כפי שנזכר עוסק בדבר הזה כבר למעלה משני עשור שנים מטעם משרד החוץ, משרד הדתות, ויש בעלי שיח שלנו משני סוגים. אלה שמוכנים לשמוע ולהשמיע, ואלו שמוכנים להשמיע ולא לשמוע. המשמיעים שאינם שומעים הם מתקיפים. אין שיח איתם בינינו. אין דיאלוג אמיתי. יש מה שבימי הביניים נקרא disputations and not dialogues. יש כאלה שמוכנים באמת לשמוע ולהשמיע, ואני לא יודע איזה אחוז מן האוכלוסייה המוסלמית הם יכולים להיות, אבל קולם לא נשמע. המשמיעים או מיעוטים עצומים של מוסלמים, שהם גם כן פחות או יותר מנותקים מן המתח שיש באזורים שלנו. שם גם כן יש חוסר ידיעה מצידנו להבנת התרבות שלהם, התרבות הכללית והתרבות הדתית שלהם, ולהם יש חוסר מוחלט על האמונות והדעות שלנו. הרבה ישראלים, אנשי הייטק, נמצאים באותם האזורים, והם שגרירים טובים מאוד מטעמנו בתחומים מסוימים. התחומים היותר רחבים, עמוקים, ואולי
עבורנו בסופו של דבר יותר חשובים, עדיין לא ניסו לפתח אותם די הצורך. אז האם יש סיכוי לדיאלוג? אם זה הכותרת הראשית של הכנס, אם נזהה את אותם המרכיבים, האלמנטים והמקומות שבהם מוכנים לשמוע ולא רק להשמיע, כן. מה התועלת הסופית בתרגיל מורכב זה? לא ברור לי. כי כל אלה בסופו של דבר הם בשוליים של הכל האסלאמי העולמי. אבל איננו פטורים מלנסות. ולכן כל התחלה וכל ניסיון תבוא עליו ברכה. תודה רבה.